טיגר בעולם, שאנחנו מכסים את השכל שלנו באמצע. לא מבין, לא נראה לי, עזוב אותי, פה אתה נכנסת כבר לבעיה. פה אתה נכנסת לבעיה. אני רוצה, אני שמעתי פה, אני רוצה לחסל את הערבים. אני שאלתי שאלה, האם בתורה כתוב רבותיי שמחסלים את הערבים על ידי בן גביר? אני לא פגשתי פסוק כזה. אני פגשתי פסוק שמחסלים את הערבים על ידי קיום התורה, וקיום התורה מתחיל בוועשית ככל אשר ירוך. רבותיי, אנחנו נשמור את ציווייו של השם, ככה אנחנו נחסל את השונאים שלנו, לא על ידי בחירת איש. אני לא בוחר באנשים, אני לא בוחר בדרי, ואני לא בוחר באף אחד, אני בוחר בתורה. אני שומע לכל גדולי ישראל, הם אמרו לאורך כל הדרך, זהו זה. רבותיי, אני יכול לחתום על זה, פה ליד הריכל, לחתום על זה, שמה שעכשיו מעסיק את מרן הרב עובדיה עכשיו בשמיים, מכל זה שהוא בעולם הבא, יש, מה שמעסיק אותו זה הצער הגדול, שכולם יצאו וכולם ישפיעו על כל מי שהם מכירים ללכת ולהצביע שס, כדי להציל לעולם התורה. רבותיי, יש כאן מלחמה מפחידה, אם חלילה, אני לא רוצה אפילו להגיד את זה בספקולציה, זה מפחיד אותי לחשוב על זה, אם חלילה רבותיי, אנשים האלה עוד פעם עולים ביחד עם הערבים, מה שהיה לנו בשנה וחצי האחרונות זה היה קייטנה. למה הפעם הם כבר מרגישים, בוא'נה, קיבלנו כבר בפעם השנייה את הבומבה, זה כבר, אפילו שעשינו את הכל כולם איתנו. וואלה, רבותיי, שבוע, תראו איזה אומץ יש להם, שבוע לפני בחירות הם מעלים מוצרי יסוד ב-25%, הם חותמים על הסכמים, הם לא שמים על אף אחד, ואנשים ממשיכים להצביע עליהם. זה ממש מזכיר לי מה קרה בדור המבול. הוא רואה מה קורה, הוא רואה שהחיות מגיעות, והוא עדיין נשאר בשלו, הוא לא זז. תגיד לי, מה קורה לך בן אדם? רבותיי, מה קורה לבני האדם? אנחנו צריכים להתעורר, להבין שהמצב של עם ישראל, ארץ ישראל בסכנה. סכנה, רבותיי, ממכרות הארץ לאויבים, תראו. אתם יודעים כמה הם מטשטשים והם משקרים? אתם יודעים מה קורה בביטחון במדינה הזאת? אתם יודעים מה משתוללים פה בארץ? הם לא עושים כלום, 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 כלום. זה אנשים שימכרו אותנו, גם אותנו הם ימכרו. הם לא רואים בעיניים. רבותיי, אם אנחנו נמשיך לישון, אני לא יודע איפה האומץ הזה, רבותיי, של השעננות הזו. להשאיר את בחוץ את העבדים, שאתה יודע שמחר ירד ברד. רבותיי, להמשיך לישון בשעננות, רבותיי, 6 ימים, פחות שבת, נשארו לנו עד לבחירות. אנחנו חייבים להקים את כולם מהרגליים. רבותיי, הרב קניאבסקי בבחירות הקודמות, עליו שלום עוד היה איתנו, הוא בכה ביום הזה. הוא בכה. הרב קניאבסקי בכה, גדולי דור בכו ביום הזה, התפללו לשם וצעקו ממכן נשמתם להצלת התורה ולהצלת עם ישראל. בא לך איזה אחד, בלבל את המוח, אני לא, עזב אותך, זה פוליטיקה. מי? אתה מדבר לשון הרע על כל גדולי הדור? מי אתה בכלל? מי אתה שמכניס את האף שלך בכלל? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת להתבטל. אני בחיים שלי לא הצבעתי. לא הצבעתי בחיים שלי. בחיים שלי לא הצבעתי לאדם או לאיש. אני הצבעתי לתורה. מה אמר הרב? אני לוקח את הפתק ואני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני עושה עכשיו לשם ייחוד קודשה ורכוש שכינתה, ועשית ככל אשר הרוך, ואני עושה אותו.